אנחנו בישראל ותחייתו פרק למד. אנחנו נמצאים בסדרת פסקאות שהתחילה בסעיף כ"ה, שהנושא זה האחדות. האחדות של עם ישראל, האהבה הגדולה והאחדות הגדולה הפנימית, שזה בעצם המפעל הגדול של אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא. להשיב לאבות על בנים ולבנים על אבותם. והאחדות הזאת היא לא רק מצד הרצון של כולם לגאול את כולם ולקבץ את דרכים, אלא באמת זה מהותם של ישראל, שהם השם אלוקינו השם אחד. שהמהות של עם ישראל זה להופיע השם אחד בארץ, אמונת האחדות. ולכן כל תחיית ישראל להופיע השם השם אחד תלוי בזה שישראל מופיעים כגוי אחד בארץ. ואנחנו רואים פסקאות שונות שבאות לחזק את המחשבה הזאת וההיבטים השונים של עניין האחדות. כותב הרב בסעיף למד, צריכים לעורר את תחיית ישראל בכל הכוחות המכונסים באומה. זאת אומרת שתחיית ישראל צריכה להיות אחדות. מה זה אחדות? כולם, כל הכוחות. אם חסר חלק מהכוחות, זה לא שלם. זאת אומרת שחסר באחדות. מרל כותב שאחד בא לרמז על יעקב ובניו. אחד זה א', ח', ד'. א' זה יעקב, שהוא האחד, הוא אבא. ויש לו 8 בנים מרחל ולאה. ועוד 4 בנים ד' מהשפחות. וצריך את כולם. צריך את יעקב ואת 8 בני האימהות, ואת 4 בנות השפחות. צריך את כל הכוחות. צריך את כל תורתה. אתה לא יכול לוותר על חלקים מהתורה. כל אמונתה, כל מידותיה, צריך את כל המידות של עם ישראל. זה אחדות. זה יותר מסובך. כל טובה של האומה, כל עושרה, כל כוחה, כל הגיונותיה, כל שירתה, כל עוצמה, עצמה זה ה... התכונות המהותיות, העצמיות לישראל, בכל חום חייה, אהבת השם, בכל שכלה והשכלתה, בכל מרצה וניצחון כישרונותיה. עכשיו זה מסובך, כי כשאתה רוצה את כולם, את כל הכוחות, ואתה רוצה לאסור ולקבץ את כולם, זה יותר מורכב, כי יש המון כוחות. אתה רוצה את כולם, זה צריך לחבר את כולם. את כל האורות כולם שבקרבה, כולם, צריכים להוציא מחוויון הגניזה לאור החיים. כולם צריכים להתגלות. זאת אומרת, גאולה זה שכל, הכל, הכל מתגלה. זאת אומרת, הכל, זאת אומרת, מובן שלא מוותרים על אף אחד. אם מוותרים על משהו, אז זה לא אחד, חסר. אבל איך עושים את זה? איך נצליח שאת כל הכוחות, זה מאוד, מאוד קשה. איך אפשר את כולם? זה המון המון צדדים וכל מיני רצונות והרבה כי... מרב, יש לנו מתנה. שהיא בעצם המתנה שעל ידה זה יצליח. החוש הרוחני, אומר הרב, אני יש לי... החוש הרוחני זה המבט הפנימי, המבט של הנשמה. רואה שאבוקת ישראל עולה, אבוקה זה המון פתילות, הרבה, זה לא רק נר אחד, זה הרבה הערות, הרבה מאורי האש, כן, כל מיני צדדים של האש. למה? מארץ ישראל. מארץ ישראל פורח הכל. זאת סגולתה של ארץ ישראל. בארץ ישראל אפשר לצפות שיהיה את הכל. בחוץ לארץ, כותב הרב באורות התורה, פרק י"ג, אז אי אפשר באמת להבין איך אפשר הכל ביחד. זה לא מסתדר, או זה או זה, יש זרמים שונים וקישות שונות ועדות שונות, זה לא, אי אפשר הכל ביחד. אז יש בחינות. בארץ ישראל אפשר. בארץ ישראל אפשר. לכן אנחנו אומרים, מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. אומר הזוהר בארץ. בארץ מתגלה, יכולה להתגלות סגולת היכולת של כל הכוחות להתאחד.
מארץ ישראל פורח הכל. פה זה המקום שהכל יכול לפרוח. איך יכול להיות? בזכות ארץ ישראל. שהיא מצליחה לחבר הכל. למה? כי אוצר גרעיני הנשמות של כל ישראל שם הוא. בארץ ישראל תמונים כל הגרעיני הנשמות של כל עם ישראל. זאת אומרת שיש, זה ארץ הזה מקום כזה שמכיל את כולם. כי כולם באו משם. כל אחד ואחד יש לו הנשמה שלו, יש לה מקום בארץ ישראל. לך את ארץ כנען, חבל נחלתכם. אומר הרב בעולת ראייה חבל נחלתכם, שכל נשמה ונשמה יש לה מקום בארץ ישראל. בארץ ישראל יכולה, יש לה את הסגולה הזאת, לקבץ את כל כולם. למה? כי פה נמצא הגרעין, הפוטנציאל של הנשמה של כל יהודי ויהודי, יש לו מקום בארץ. ואף אחד לא יכול להגיד, לא, תראה, זה זרם כזה, זה אי אפשר. ארץ ישראל יכולה להכיל את כולם. וקבצנו יחד, רק לארצנו. רק בארצנו אפשר לקבצנו יחד. במקומות אחרים בעולם אי אפשר. ולכן רק בארץ ישראל מתגלים פלאים, שהתורה פתאום הולכת ומתחברת. חלקים בתורה שהיו נחשבים, בלתי ניתנים לחיבור, בארץ ישראל באופן די טבעי, לאט לאט, מתגלה שאפשר לחבר, זה לא סוף העולם. פעם אמרתי לתלמידים, תסתכלו, יצא ככה, היה שנה אחת בישיבה, שבמקרה יצא ככה, הסתכלתי על המערכת של שיעורי אמונה, תראו איזה מערכת מוזרה יצא לנו השנה, במקרה יצא ככה. יום ראשון יש שיעור בנפש החיים, יום שני מורה נבוכים, יום שלישי טניה, יום רביעי היה, לא זוכר מה היה, רם משהו מוסר. אתם יודעים מה זה? זה נראה להם טבעי, כולם באים, יש שיעור מוגרד, יש שיעור זה. אתם יודעים, זה דרעידת אדמה הזאת? לא דבר כזה. שאדם גם לומד נפש החיים וגם טניה, לא יכול להיות, כאן הוא יצא משוגע. זה לא יכול להיות, או שאתה פה, או שאתה פה. הוא לומד ליקוטי מוהר"ן וגם לומד מורה נבוכים, לא יכול להיות, זה גם ראה לא יכול להיות. בארץ ישראל, אפשר, לא סוף העולם. זה סגולתה של הארץ. שזרמים שונים, ספרים שונים, עדות שונות, הולכים, מתחברים. למה? כי זה ארץ ישראל. היא מצליחה לחבר לאט לאט ולאחד כוחות שונים וכולם מוצאים את מקומם. כן. אני לא שומע. אתה מבין, הרב כותב שזה בארץ ישראל לא צריך מלחמות. כלומר, זה מאיר. נכון, זה מה שהרב מסביר, שבארץ ישראל, כיוון שיש מקום לכולם, אין צורך במלחמות. בחוץ לארץ, כדי שכל אחד ימצא את מקומו, צריך להילחם. בארץ ישראל יש כולם מקום, ולא צריך להילחם. לכן, בארץ ישראל, תלמידי חכמים, לא צריכים לעשות מלחמות. לא רק כתוב. כמו סנהדרין, שבארץ ישראל לא עושה למה, כי יש מקום לכולם. שהדור האחרון הוא דור האוסף. המקומי במבואות, האוסף את הכל. לא, זה בגלל, בזכות הארץ. אתה אומר שיש כוחות שעוד שצריכים להוציא אותם. כלומר, שכולם יבואו. נוצרת ההתכנות הזאת, בזכות ארץ ישראל, שכולם יבואו. כולם לאט לאט יצאו לפועל. כולם יתגלו. וזו פעולת האיסוף? כן. מציון בכלל יופי. בציון, בארץ ישראל, כל היופי יכול להתגלות. כלומר, כל יחיד ויחיד שבישראל יש לו גרעינו בארץ ישראל. כלומר, אתה יכול להוציא לפועל את האישיות שלך בלי לפחד, זה יש מקום. מה שעצור בפנימיות רוחו, יש לך את הנשמה שלך, את ההופעת השם שלך, בתשוקה ואהבה, זה יכול להתגלות. יש אדם שמודע לזה, בגלוי. יש אדם שלא מודע לזה, הוא בא לארץ, אין לו מושג בכלל, שהנשמה שלו הביאה אותו לארץ כדי להתגלות. הוא לא יודע, הוא בא לארץ סתם, כי לא, מכל מיני סיבות חיצוניות. אבל זה נסתר אצלו. זה כבר חילוק מדרגות. אבל מצד האמת,
הוא עלה לארץ, כלומר, הנשמה שלו הובילה אותו לכאן כי היא רוצה להיות פה, כי רק פה היא יכולה להתממש. הנשמה המיוחדת שלו. כי רק פה היא תמצא את מקומה, את הגרעין שלה, את הזהות שלה. ולכן שלב את אש הקודש צריכה להתלהב מכל הכוחות. אסור לחבות אף אחד. כמו שהוא אמר, אבוקה. אסור לחבות אף כוח. להתלהב מלשון להבה, אש. כמו האש, הרבה מאורי האש, צריך היה שהרבה גוונים יש באש. יש כוחות פנימיים, יש כוחות חיצוניים, יש אותם שעומדים בצביונם ולא פנו חוצה, כלומר שהם מאוד מאוד שמרו על הנאמנות לרוח ישראל, ויש כאלה שמעומק הגלות, מסיבות אחרות, קדומות מוחות, יתשתה צביונם, כולם יבואו לארץ ולאט לאט תתברר זהותם. זה תהליכים שארץ ישראל תעשה. ארץ ישראל תגרום לכל עם, אלה שגם התבלבלו בגלות ולא מצאו את עצמם, מכל מיני הושפעו מכל מיני רוחות רעות, לאט לאט ארץ ישראל תברר את כולם, ועל כולם באים לפה. היא אוספת את כולם ומקבצת את כולם, זה חלק מעבודת קיבוץ גלויות. קיבוץ גלויות זה לא רק עניין טכני, שאוספים את כל הגלויות לכאן, זה עניין מהותי, משהו קורה כאן. כל מיני נשמות שונות ומשונות, שעברו כל מיני תהליכים, חלקם כאלו, חלקם יצטרכו לעבוד, כולם ימצאו לאט לאט את עניינם בארץ ישראל, והנשמה שלהם תתגלה לאט לאט בארץ ישראל. ההכרזה הכללית תיקח עימה את הכל. זאת אומרת, זה שאנחנו מכריזים, האומה, שכולם פה, כולם, אין מישהו שלא, זה מאוד חשוב. זה יסוד החיים הכלליים, זאת אומרת שבעצם לכולם, כולם יש מקום. ארץ ישראל קוראת לכולם, כלומר יש תשובה לכל נשמה ונשמה. כולם יכולים לשוב, חוק השבות. כולם יכולים לשוב, זו תשובה. הנשמות הכי רחוקות, הכי עבודות, חוק השבות, תבוא לפה, הנה יש לך מקום פה. כי לפעמים אדם הלך לאיבוד, לא יודע, איבד את הזהות שלו בגלות, תבוא לארץ, תתברר הזהות שלך. רגע, הנשמה שלך תתגלה. כי בארץ ישראל מתגלה הנשמה האמיתית של האדם. למה זה עומק התשובה, לא תשובה רגילה? זה עומק התשובה, כי זה לא תשובה במובן הדתי רק, ההלכתי, אלא במובן הנשמתי. שהנשמה של האדם באמת מתגלה רק בארץ ישראל. זאת יכול להיות שהוא קיים מצוות בחוץ לארץ, אבל הוא לא באמת יודע מה נשמתו. ורק פה בארץ ישראל מופיע הנשמה באמת של כל אחד ואחד. הגרעין הנשמתי של כל אחד, כן. קור היתוך היה בגלות. קור היתוך זה איסורים. פה זה לא איסורים, פה זה באים להפך, שיהיה הרבה סוגים. הרבה גוונים, וזה אומר שאנחנו יהיה המון סוגים, ואנחנו נקבל וניתן אחד לשני, ולא יהיה משהו אחיד. בכלל הוא אחיד. אינדיאנים, יהודים, אנחנו אומרים על יהודים. כן. יהודים, עוד לא אינדיאנים. כן, מצוין, הם יבואו לפה, וזה יהיה מצוין, וארץ ישראל תזכך אותם, ותברר אותם. ארץ ישראל תבהר אותם, ותאיר להם, ותרומם אותם. כן. שבט גדול של יהודים התפלו כמה עשרות, ועד כמה עוד שיגרו, ועוד עוד. אבל פה בארץ, לאט לאט, הדברים מתבררים. כל נשמה, ומה אם היא תורמת למסבל, כל אחד אנחנו מקבלים ונותנים אחד מהשני. זה תהליכים של ארץ ישראל, שהם מקבצים. מקבצים. זה תהליך ארוך. כי פעם לא האמינו שיכול להיות דבר כזה, שעדות שונות יתחברו ביחד. זה לא היה נשתפס. זה נראה לא יכול להיות. בזכותה של ארץ ישראל. זה כבר מובן מאליו. עדות שונות, זרמים שונים, מתחברים. כי יש מקום לכולם. וזה ילך ויגדל. המון סוגים, המון גוונים, המון וריאציות מצוין, והשפעות כאלה, והשפעות אחרות. זה סגולתה של הארץ. לכן הרב מעריך באורות התורה פרק י' ג', שזה עיקר לימוד התורה של ארץ ישראל, זה איך שלאט לאט אנחנו לומדים להתברך זה מזה, מהחלקים השונים של התורה ושל עבודת השם. כן? לא רואים את זה, אבל בכל מקום שיש קבוצה של אנשים שגרים ביחד, זה מתאחדים. אני לא הבנתי את השאלה. נניח, ארץ, יש מקומות אחרים.
אחרים בעולם. אתה יכול לראות, הוא הגיע מתאילנד, הוא הגיע מסין, והם מתחתנים, והכל בסדר. מצוין. לא מקום שיש ייחוד של אנשים, זה לא דווקא ישראל, לא? כן, אבל אנחנו מדברים על מכנה, על ייחודים רוחניים. לא ייחודים רק חברתיים פשוטים, ייחודים רוחניים. בתורה, בעבודת השם, בעניינים של קדושה, זה הנושא שלנו. שהחיבורים הרוחניים הגדולים, שכל עם ישראל הולך ומתחבר, וכל הנשמות יופיעו, את התוכן, את הנשמה שלהם, את קרבת אלוהים, את הדבקות בהשם צריכה להופיע, מכל נשמה ונשמה. זה עיקר מה שהרב מדבר על הקשרים הרוחניים, הנשמתיים, שלאט לאט מתפתחים, שזה האחדות העליונה שאנחנו מחדירים אליה. אחדות פשוטה יש בכל מקום בעולם, זאת אומרת, אחדות של השם, עבודת השם, שם אחד. זאת אומרת שהכרת הצדק הפנימי של האומה, המכירה את המיטה, האמת שלה העליונה, ואת הסתרגות של כל חמדה וכל עושר עולמי, לשם כל התשוקות היותר נצחיות ויותר נהדרות, לאגד כל הטוב וכל הנחמד, כל עושר וכל הצדק שבכל פינה, לקשר את כל טוב ונשגב, את כל הדור ומקודש המלא בכל, והכל יתרומם ומתם עם גודל תעבירת להב הקודש, לרמוד לסיגוב, כל תוכן חול וגש ישר משמש לעזרה. זאת אומרת שמה זה ארץ ישראל? ארץ ישראל זה הכרת הצדק הפנימי. כן, מה זה הצדק? הצדק זה היכולת לתת מקום לכולם. למה זה לעשות צדק? מה זה שעושים צדק? זאת אומרת שעושים חלוקה צודקת. לא דוחים אף אחד, זה נקרא צדק. לכן עיקר התפקידה של ארץ ישראל זה להיות ארץ הצדק. בירושלים עיר הצדק נקראת. מה זה בחינת צדק? אז בחינת צדק הכוונה, מבחינה רוחנית שנקראת צדק, זה היכולת להכיל את כולם, את כל הנשמות של עם ישראל. לכולם יש מקום. אם אתה אומר שלמישהו אין מקום, זה כבר לא צודק. למה איתו, למה אתה לא נותן לו מקום? אז הבחינה הרוחנית הזאת שנקראת צדק, זה בחינה מאוד מאוד עליונה שקשורה דווקא לארץ ישראל. לכן רק ארץ ישראל היא ארץ שבו מופיעה התכונה של הצדק. שמכירה מה, האומה, שהעיקר זה האמת. והאמת היא מאוד מאוד עליונה. אף אחד לא יכול להגיד שהאמת כולה אצלו. לא, האמת היא מאוד מאוד עליונה. הרב מסביר את זה, שהצדק, מה זה תפיסת הצדק? שהאמת היא מאוד מאוד עליונה, ולכן אין אף פרט שהוא בעל הבית על האמת. כי האמת היא עליונה. אלא מה? כן, בבקשה. אבל הצדק זה כאילו, היום אנחנו נלחמים בהרבה דברים שאנחנו רואים שאין להם מקום. כאילו, הרב אמר ש... שהם לא קשורים לעם ישראל. למה אין מקום? למשהו שהוא בא מאומות העולם? כי זה לא בא מעם ישראל. אבל מה שעולה מתוך עם ישראל, אתה לא יכול להגיד מקום, זה בא מעם ישראל. מה אין מקום? זה משהו שאתה רואה שהוא בא שמנסים מבחוץ להכתיב לנו את החיים. סליחה, אנחנו עם עצמאי, אנחנו ננהל לבד, אל תנהל לנו את החיים. כן. אז בארץ ישראל בעצם לא יש מצב של חרם. לא, אתה רואה שאין, לאט לאט זה נעלם. פעם היו הרבה חרמות, אתה יודע, פעם היו מחרימים כל שני וחמישי. היה בכל מקום, היום אתה רואה שזה נעלם, לאט לאט. חרמות, נידויים, זה נגמר. זה הולך ונעלם. פעם זה היה מאוד מקובל, היו מחרימים ונדים המון. רב אברום, זכר צדיק לברכה, היה אומר לנו בדרך צחוק, היה אומר בהומור, בישיבה, שפעם אומר, פעם בעיירה יהודית, שהיו אומרים, מחפשים מישהו למניין, עשירי, עשירי, לא ידעו למה מתכוונים. עשירי לתפילה או עשירי לעשות חרם על מישהו. זה היה כל יום יום, עשירי, עשירי, עשירי למה, בטח להחרים איזה מישהו. כי זה היה כבר מאוד נפוץ, מנדים, מחרימים. אתה רואה שזה בארץ ישראל, זה קיים היום, זה מופרך. למה? כי ארץ ישראל מחברת אותנו. אתה רואה, מה היא עושה? ההתיישבות והמלחמות וכל מה שארץ ישראל עושה, היא מחברת אותנו. וגם הנסיבות, באים לכותל, כולם בסוף צריכים להתפלל ביחד. והכל מתערבב כאן בארץ. ואנחנו צריכים, אתה רואה שכולם לאט לאט הזרמים מושפעים. זה המון השפעות, זה תהליכים מאוד חשובים.
זאת אומרת, זה נובע מהבנה אמיתית, שהאמת היא מאוד עליונה, והצדק זה להבין שיש המון המון חלקים פה, שהם כולם בעצם חלקים מהאמת הגדולה. כן, סליחה. אם בעצם הרב אומר שכל מה שמגיע מהגויים, הוא לא יכול להתחבר. לא שהוא לא יכול להתחבר, צריך לעשות לו בירור, עיבוד. מה הוא מתאים, לא כל דבר מתאים, צריך לעשות לו עיבוד. ואפשר לקחת אותו ככה ישירות להדביק עלינו, רגע, זה לא מתאים. אז זה אומר שלא יהיה פה באמת חיבור. צריך לעשות לו עיבוד. כמו שעושים גיור, מה זה גיור? זה לעשות לו עיבוד כזה. עושים לנו מה שכן מתאים. נכון. גם אם הוא לא יגיע כאילו מהיהדות. הנה, כן, הוא כותב את זה באורות המלחמה. הזכירו את הפסקה הזאת מקודם. באורות המלחמה, הרב כותב את זה, שיש דברים שאנחנו לוקחים מאומות העולם, והם עושים לאט לאט מצטרפים. תראה, באורות המלחמה, סעיף זין. תסתכל. הרב מזה קשור, זו פסקה שמאוד קשורה לנושא שלנו. שאנחנו רוצים עצמאות, אז הוא כותב באמצע סעיף זין, מתוך המון גלי הצרות, מכל הגויים, מכל הנפוצות, מכניסים המון רב, הם מוסיפים את הצדדים התיאוריים שמבחוץ על הרכוש העצמי, אתה רואה? זה תהליך של עיבוד, מה אנחנו, איזה דברים טובים מבחוץ אנחנו מוכנים להוסיף. ודאי, אבל זה צריך לבוא מתוך עצמאות, לא מתוך כפיפות קומה. אם אתה משועבד לאומות העולם, אז זה לא שאתה מחליט מה בא אליך, אתה משועבד, זה לא טוב. אנחנו נהיות עצמאיים. שלנו, ולחשוב, יש דברים שאנחנו אומרים, טוב, זה מביא לנו ברכה, אנחנו מוכנים לקחת. אבל זה פעולה שהיא נובעת מהעצמאות שלנו. הרב עוסק בזה בהרחבה, במאמרי ראייה, וזה שם המאמר שזה בעצם נאום שהרב נתן בפתיחת האוניברסיטה העברית. נסתכל שם במאמרי ראייה, אני לא זוכר זה עמוד זה, שם הנאום של הרב בפתיחת האוניברסיטה העברית. אז שם הרב מסביר את זה. שמצד אחד אנחנו מוכנים, רוצים לקבל דברים מאומות העולם. אבל זה צריך להיות מקום, מעמדה עצמאית. מעמדה שלא, בלי שיעבוד. שלא משעבדים אותנו, לא מכריחים אותנו. כן. אז האמת העליונה וההסתרגות, מה זה הסתרגות? שיש הרבה הרבה ענפים, הרבה שריגים. שבאמת יש הרבה, כל חמדה, זאת אומרת, האמת היא מאוד עליונה, אבל יש המון המון שריגים, המון ענפים קטנים, המון כל מיני דברים, והרבה תשוקות, והרבה הרבה רצונות שהם כולם ענפים של האמת. ומה זה הצדק, מה זה עם ישראל? לאגד, לאט לאט לאסוף, כן זה אסיף, לאגד. את כל הטוב, את כל הנחמד, את כל העושר, כל הצדק שבכל פינה, כל מיני פינות, לקשר. זה העבודה של, זה העניינה של ארץ ישראל, לקשר את כל הטוב הנשגב, את כל ההדור, את כל המקודש. ולאט לאט הכל מתרומם. שוב, המשל של הרב, תברת עליו, כמו האש. של הרבה צבעים. ואז מה? כל דבר יכול לשמש לעזרה. גם דברים שהם... קצת חיצוניים נגיד, אבל הם יכולים להשתתף. למשל, הטבת מצב החיים, דברים גשמיים. לשפר את איכות החיים בכל תיאור וכל אופן. נוספת עוז גופני, איזוז מוסרי, עוז פנימי, גדולה של עדינות. כל דבר שאפשר לצרף אותו. כן, זה חשוב, גם הגוון הזה חשוב, גם זה סבלנות ואהבה. כי האמת היא גדולה מאוד, והצדק זה הנחת והסבלנות של לאסוף. לאט לאט הכל ייאסף, גם דברים יותר מהותיים, דברים יותר חיצוניים, וכולם צריכים לאט לאט שלהם מקום. יש גם דברים גופניים, וגם הרחבת התורה, וגם החוכמה, גם רוחניות, וגם להפעת הפועל, גם להבליט דברים, וגם להגביר את האחווה הכללית, גם הרצון לשלום כללי, וגם חפץ העושר העולמי, השלום שלכל אחד יש מקום, ושכל פרט מרוצה ושמח, גם חילוץ עצמות זה דברים גשמיים, וגם הברקת העיון, דברים רוחניים. גם התייצבות לפני מלאכים, דברים, אנחנו רוצים להיות עם מכובד, עם שעוש מלאכים, וגם מצד שני, שהיא אווירה עממית, התערבות בין הבריות מכל השדרות, שיש גם התבודדות עליונה והתקרשת פנימית, וגם עיסוק בדברים עליונים, מגמת החיים והעולם,
דברים נסתרים, הוויה ורזי רזים, ומצד שני גם רצון לדברים מעשיים, לתקן. הכל ביחד מוכרח להיות מוקף. מוקף גם, אני מבין פה משעון בחובר, כמו מקף שמחבר, מוקף בהלכות תרומות. הכל דורש תפקידו, בזכות ארץ ישראל. בזכותה של ארץ ישראל אפשר, כי סגולתה של ארץ ישראל שיכולה לחבר. הרב מסביר בכמה מקומות באורות שזה הכוונה, אוויר עד ארץ ישראל מחכימה. מחכימה, הרב מסביר, מאחד. איך הוא מסביר? שמחכימה הכוונה מאפשר חיבורים. אפשר לראות כמה מקומות לזה, כמה דוגמאות. למשל, בסוף אורות, ממש בסוף בסוף, כותב בפרק ת' סעיף ח' אורות ישראל פרק ת' סעיף ח', אז הוא כותב דוגמה לחיבור, כן? בארץ ישראל אפשר להשיג שהבשר, הגוף, קדוש כקדושת הנשמה. לא צריך לעשות מריבה. שוב, יש מקום לשניכם, גם לגוף גם לנשמה. ואז הוא אומר, זה בזכות קדושת הארץ, בזכות אווירה המחכים של ארץ ישראל. אז מה זה אוויר ארץ המחכים, אה? שאפשר לחבר יותר, לתת מקום גם לגוף וגם לנשמה, בלי שהם יריבו אחד עם השני. זה דוגמה למושג אוויר ארץ המחכים בכתבי הרב. גם בפרק, באורות ישראל, פרק ח' סעיף ת', האחדות של העולם המוסרי הרוחני יחד עם העולם החומרי, הטכני, איפה זה יכול להיות? בארץ ישראל, סגולתה של ארץ ישראל לכונן את האחדות הזאת. זה סגולת ארץ ישראל, זה רק, יש עוד מקומות שהוא מדגיש שזה קשור למושג מחכימה. באורות ארץ ישראל, בסוף סעיף ה', אז הוא מדבר על החיבור של בין הדמיון לשכל, שבחוץ לארץ קשה לחבר בין הדמיון לשכל. ואז הוא אומר שבארץ ישראל אפשר יותר לחבר בין הדמיון לבין השכל, וכן יכולה להיות נבואה. ואז הוא כותב שהשכל והדמיון החוזים זה בזה, ובחוץ לארץ אי אפשר, אבל בארץ ישראל אפשר. למה? אבי ארץ ישראל מחכים. שהביטוי אוויר עד ארץ ישראל מחכים. כלומר, מצליח לחבר בין השכל לדמיון. אז הם בכמה מקומות רואים שמחכים הכוונה מחבר, מאחד. בזכות ארץ ישראל, לא רק שמצליחים לחיות ביחד, זה שיש השפעות הדדיות. שיש המון המון זרמים שעוברים אחד לשני. לא, הוא לא יכול לכלול הכל. אבל הוא פתוח להיות מושפע מכל מיני. בזכות שהוא רוצה, אז הוא שמח בתנועה הזאת, שיש יותר אפשרות להתחבר לכל מיני דברים. ואנחנו רואים שזה קורה. זרמים שונים בהלכה, בתורה, בגמרא, הולכים ומתאחדים, הולכים ומתחברים בנפש, ופחות צורם. כמו שפעם היו צורמים, או שאתה פה, או שאתה פה, לא, אין, אתה רואה, גם מזה, גם מזה, מצליח לדברים מתאחדים בלב ובנפש, ולא לא סותרים כל כך. כן, זה ממש נפלא, שיש הרבה ניסויים בין עדות. זה פלא גדול של ארץ ישראל. בהתחלה חשבו שזה לא, זה לא, זה לא יאומן. הרי באו מעדות שונות, ואת כל כך מהר, כל כך מהר, בזכותה של ארץ ישראל, התחברו חיבורים. פלא פלאים. מכל מיני עדות. וזה גם ממשיך, זה צריך לסמוך על זה, ברוך השם. כבר היום זה לא כזה חידוש, אבל זה צריך לברך על זה כל פעם מחדש, לסמוך על הדבר הזה. כל פעם שאני רואה ככה, לפעמים יש דברים חריגים, בוטים, של עדות ככה, שלפעמים באיזה חתונות, אני מבסוט.
לפעמים ממש, יש דברים שאתה לא רואה, כבר כולם אותו דבר, יש דברים שזה ממש מאוד כאילו חד כזה. פעם היה חתונה אחת, היה חתן תימני, והקלה אשכנזי, אבל מה, טוב זה קורה, אבל מה היה? היא, כל המשפחה שלה, כולם בהרכבים מוזיקליים, כאלו של פילרמונית, כל מיני דברים כאלו. אז אמרו לי, אני ערכתי את החופה, אמרו לי שמדי פעם צריך לעצור באמצע החופה, כי יש אתנחתא מוזיקלית. אז נגיד עשו קידושין, עכשיו זה, נכבה האור, ואז הדליקו אור על איזה במה, כולם ישבו שם על כיסאות, ואתה רואה שם כינור וכל מיני, אתה יודע, רבייה עם צ'לו, זה, עושים קטע מוזיקלי כזה של, לא יודע, בטהובן, משהו כזה, ממשיכים חופה, עוצרים עוד פעם, מרגיעים נגנים אחרים גם, כל המשפחה שלה בפילרמונית וזה וזה, ואז פתאום הגיע הדוד של החתן. עם הפח של התימנים, את כל השירים של התימנים של החופה, וואי, זה היה בעל הגן אחד גדול, והייתי מבסוט כל כך, איזה שמחה, זה פשוט היה, כאילו מה, הוא בא מאיזה מושב, היא באה מזה, זה היה נפלא. זה רק בארץ ישראל, זה בזכות ארץ ישראל, בכל מקום אחר בעולם אין דברים כאלו. זה ברכתה של הארץ, ברוך השם, ממש. כן. כן, גם היה זה. כן, גם היה חתונה, בתלמיד אתיופי, מהשם אתיופיה שלנו, היא בחורה, גם היה ממש בלגן, היה כיף. בלגן, עם מנהגים כאלו ואלו, היה ממש יפה. זה טוב מאוד שיש ערבוב, זה טוב, זה טוב, זה משמח את הלב. וככה הדברים מתחברים, זה זרמים שונים בהלכה ובמנהגים, לא לטשטש אותם, אבל זה... יש מה, שמחה בזה, אתה רואה, יש כל מיני פרחים בגינה, יש כל מיני דברים, זה יוצר בסוף איזה משהו יפה. זה רק בזכות הארץ, שיש מקום לכולם. וזה רוחו של אליהו הנביא ששורה פה ברוך השם, ותמשיך לשרות. זה שכל אחד מקבל כל כך הרבה מאנשים, כאילו, מדעות שלו, זה לא קצת פוגע בנושאות שלו, בפעם הרוחות שלו? לא. לא, כי הנשמה מתחזקת בארץ ישראל. רואים שלכל אחד יש לו את האישיות שלו, זה מתחזק דווקא. קוראים שבארץ ישראל דווקא האופי של כל אחד, זה ארץ חזקה, אנשים מחזקים. כתוב שאבני הברזל, זאת אומרת, התכונות מתחזקות בארץ. אתה רואה שזה אנשים עם אופי. בארץ ישראל הכל, כולם הרבה יותר כאלו עם דעתנים ועם אופי וזה, כולם לא כאלו. זה גם, כי זה הארץ. תודה רבה לכולכם, תעלו מעלה מעלה, תגדלו בתורה, מעשים טובים, תביאו ברכה, תודה רבה לכם.